מה שמייחד את המטמון הזה זה קודם כל שאין הרבה מטמוני זהב או מטבעות זהב מהתקופה הזאת. מטבעות זהב מעידים על סחר בינלאומי, שכנראה היה פה בתקופה הזאת ופרח, מכיוון שבאירופה בתקופה הזאת הסחר הבינלאומי והשימוש במטבעות זהב דוח. לכן זה מאוד מאוד נדיר ויש לזה חשיבות רבה מבחינת המחקר. חפרנו לאורך הריבוע ברצועות, ואז כשפיניתי את האדמה עם טוריה, אז ראיתי דברים שנראים כמו עלים, שבאתי לפנות אותם, ואז אמרתי שאולי זה בעצם מטבעות, אז התכופפתי להסתכל. בהתחלה מצאתי בערך שלושה, וכשהרמתי אותם ראיתי שהיו עוד מתחתיהם. אז כמה אנחנו? אחד. זה 50, 100, 150.